מוכר את הדירה, או שהגיע הזמן למצוא שוכרים חדשים? השלט הישן שתלוי אינו מושך מספיק מתעניינים. כל מה שאתה צריך זה להיכנס לאתר סרוק אותו נדלן. גלוש לדף הבית של סרוק אותו נדלן ובחר לייצר מודעה. הזן את פרטי הנכס, התמונות והשלט המודעה. בחר בהפקת שלט חוצות, משולב ברקוד ועצב אותו בכל מקום שתבחר. ומעכשיו קונה פוטנציאלי שנחשף לשלט לא צריך להתקשר, לבדוק או לתאם. לאחר סריקה יופיע כרטיס הנכס הסלולרי ובו פרטי הנכס ותמונותיו. במקביל תשלח התראה ישירות לסלולרי שלך אודות הצפייה בכרטיס הנכס. הקונה יכול ליצור איתך קשר מיידית, להשאיר הודעה או להמליץ על הנכס לחבר אחר, והכל באמצעות אפליקציית סרוק אותו. סרוק אותו נדלן מאפשרת לך בשימוש בשלט זה להגיע ליותר קונים, יותר מהר ובצורה ממוקדת. סרוק אותו נדלן.